אבא, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. שמחות ומאושרות לחגוג איתך ולשמוח יחד. מאחלות לכולנו עוד הרבה שנים של בריאות ואושר משותף, ושנזכה לחגוג יחד עוד עשרות ימי הולדת. מאחלות לך ולכל האורחים שבאו לכבד אותך ערב מהנה וכיפי. יום הולדת שמח! אתה תברך עכשיו, נו? לסבא פיני, מזל טוב, אני אוהב אותך. יאללה, פיני, מזל טוב. עד 120 בלי קייב. ومولانا يحفظك كبدين ويعطيك الصحة والعمر الطويل والخير الكتير ويحفظ لك عين بالي ومصباحتها ويزيدها بيات السعد ديالها هادي في مزالها وشمريتو مصباحتها وريعوتو مصباحتها امين وكل المصباحة كلهم. הנה פיני מנסה להפעיל את המכשיר המסוכן הזה. פיני תיזהר שלא יפלט איזה כדור. כהנים חביבים, אנחנו הכהנים, אוהבים ושמחים בשמחתך, יום הולדת שמח עד 120, שנים בריאות, שמחות ומאושרות, מלאות בהנאות. יחד עם הבנות, החתנים, הנכדים והנכדות, שנתראה תמיד רק בשמחות. זוכרים כולנו את הריסוסים שלפני הנסיעה הייתם מתכננים. את כל הטיולים בארצנו הקטנטונת, וכמובן איזו ספינג'ונת, קוסקוס חלבי והמון מלבי. ואם בכנרת כשהשרקייה מכה בראשים, תמיד במים מחכים אבטיחים. שהיו כה מרעננים, כי עם הקירור של פנצ'ו לא מתווכחים. פיני מעולם לא נכנס למים, רק עד גובה הברכיים, חלילה שלא ירדבו המכנסיים. יעקב צולה במעמקים, ואנחנו על החוף מחכים. בינתיים מצלמים דגים, ופתאום מה קרה? הייתה לנו הפתעה גדולה. גדליה בא לבקר. פנצ'ו, אני מקווה שאתה זוכר. תמיד בפיך בדיחות שאותנו מאוד מצחיקות. חס לו זאת בקצרה, כי יש עוד המון לפרוס על היריעה. כולנו בני המשפחה, גדולים וקטנים, אותך אוהבים. ומאחלים לך שתהנה במסיבה ובחיים, כי אתה פנצ'ו שלנו לעולמי עולמים. ערב נעים. 3,350 קרוט שילמתי בשביל לראות, ובזה הענה שלי. פרקי אבות, פרק ב' משנה ט"ו. רבי טרפון אומר, היום קצר והמלאכה מרובה והפועלים עצלים והשכר הרבה ובעל הבית דוחק. רבי פנחס, מזל טוב ליום ההולדת, ברכה והצלחה, אושר ועושר וכל טוב, אוהבים אותך מאוד מאוד, כל המשפחה המורחבת. אנחנו מאחלים לך רק טוב ומחכים לך עדיין לביקור שלך אצלנו. לפיני דודה חמוד, יום הולדת שמח, אוהבים משפחת ענבר ואני הנציגה החמודה שלהם. פיני וזר לא פורח היום יום הולדת לסבא ונלכה תשאיר לנו אתה. חג לשמח. מי מברכת סבא? מי זה? מי זאת? מי אתה? איך קוראים לך? נפיחה פייה. שבע ופנחס בסייסטה. פיני, תסתכל עליי. זאתי שילמה 3,350 פונד. אז תוסיף לך של הטיול. אבא, המון מזל טוב ויום הולדת שמח, בריאות ואושר והצלחה ופרנסה טובה ונחת. פיני, שיהיה הרבה מזל טוב, עד 120. כידוע לך, גיל 60 זה גיל של לחץ דם ודחורים, אז שלא יהיה לך לחץ דם. אנחנו אוהבים אותך הכי הרבה בעולם.
ותודה על מי שאתה, תודה שאתה כאן בשבילנו, תומך ומרגיע ומחבק ועוזר. תודה פשוט על מי שאתה. תודה אבא, מזל טוב. לפנחס הרבה מזל טוב, אוהבים משפחת לוי. מזל טוב פנחס, תודה שגידלת אותנו, תודה שאימדת אותנו לרכוב על אופניים, תודה שאימדת אותנו שיש אופניים עם מגה. כל משאלותיך יתגשמו. מזל טוב עד 120, תזכה לחיים ארוכים והמון בריאות. מזל טוב, שתזכה לחיים ארוכים, המון בריאות ותשלים את כל משאלותיך. זה הגלגל הענק ביותר בעולם. אתה שולח לנו את התמונה למטה? אני מצלם אותך רשום על השרון של הגלגל הענק. איך היה בגלגל הענק? תספרו חוויות. זה היה ענק, פשוט ענק. משהו גבוה. עם כל זה שנראה מפחיד, זה בכלל לא מפחיד. בטח, בתוך קרון סגור. בכלל לא מפחיד. נורא כיפי, אפילו פיני עלה למעלה. טוב. פיני עשה לנו דאווינים, רצצומי, לא עולה, התחננו אליו. אבל הוא הולך לאט, הוא הולך לאט. השתגעתם שאני לא אעלה? לא, כל דבר שהוא נוסע לאט זה בסדר, אבל הסתכלתי מלמעלה למטה, עלו לי מלמטה למעלה הענבים. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. מה אתם מאחלות לסבא? מזל טוב, רק בריאות ואושר. הרי מתנות. שתחיה עד 120 שנה. יום הולדת יש רק פעם בשנה. רק פעם בשנה. חני, מה את מאחלת? המון בריאות שתמשיך להיות טוב כמו שאתה עכשיו. אני מאחלת לך שתמשיך לקנות לנו פיצות ולעשות לנו פן. תודה רבה! שהשנים יעברו בכיף בשמחה ובאושר. שהשנים יעברו בכיף ושמחה